היי, שלום לכם וברוכים הבאים לסרטון חדש. היום אני מכין מתכון של אורז מתוק, מתכון של פירגה. היא דליה מאתר תומים במטבח. בואו מיד נצא לדרך, מתכון נהדר. אוקיי, אנחנו מתחילים. לתוך סיר אני שופך כ-6 כפות שמן, 6 עד 8 כפות. אני שמתי 6, מספיק. מדליק את האש. מוסיף כוס וחצי של צימוקים לבנים. לי לא היה לבנים, אז חצי לבנים ועוד כוס. חמוציות בכלל. נכון שחמוציות נראות כמו צימוקים? הם לא מסתכלים היטב. הנה עוד כוס של צימוקים, ואני מתגן ביחד משהו כמו 5 דקות תוך כדי ערבוב. אחר 5 דקות אני מוסיף מספר מוצרים. בואו נתחיל. 2 כוסות של אורז בסמטי. מיד נשים. אני אוריד בשלב הזה את הלהבה. קודם היא הייתה בינונית. כאמור, 2 כוסות. כף אחת של סוכר חום. שלוש כפות של דבש. אחת, שתיים, שלוש. על המלח, מעט פלפל שחור, מלח רבע כפית אני שם. מעט פלפל שחור. רבע כפית של קינמון. ורבע כפית של כורכום. זהו. עכשיו אני מוסיף 4 כוסות של מים רותחים. הרתחתי אותם מבעוד מועד. תיזהרו כשאתם מוסיפים. 2, 3, 4. יופי, עכשיו נערבב. אפשר לטעום, לשפר טעמים. אני מביא לרתיחה. אחר שרתח אני מעביר ללהבה הכי נמוכה, לגז. נסדר אותה. וכמובן מכסה ומשאיר את זה ככה למשך כ-20 דקות. אוקיי? 20 דקות, סיר מכוסה, להבה הכי נמוכה לגז. אחר כ-20 דקות אני מכבה את האש ומשאיר ככה לפחות כ-5 דקות נוספות. תראו איך זה נראה. בואו ניתן לכם קלוז-אפ. אופס, יופי. אז כאמור אני מכסה, משאיר ככה עוד 5 דקות. תודה רבה לפירגה, היא דליה מאתר תומים במטבח, על מתכון לאורז מתוק, מתכון שמעלה אצלי בצחוק. אז תודה רבה גם לכם על הצפייה, ואנחנו נשתמע כמובן במתכונים הבאים. להתראות ובתיאבון.